נו. צ'ט, אין לי בשורה טובה. הבשורות הטובות שמי שרוצה להיכנס תקלן מוזמן. אני רוצה שהקלן הזה יגיע יותר מ1,000,000 גביעים, נכון אביעד? ברור. יופי. ועוד מעט תחזור אליכם. שים מישהו? יש לך... יש לי את... לא יודע, תגיד, נו. יש לך מישהו שהוא 700? אין, אני אבדוק, לי. יש לי כמעט 700, יש לי... שים מנדי. כן, מנדי קנדה. רגע, אז עכשיו אתה ממשיך? תמשיך את הסרטון. נו, המשכתי. טוב, תעשה. אוי, גר! איך אני אוהב לצעוק באמצע הסרטונים. יאללה חברים, מה זה חרא? זה צ'ט, אתם יודעים איזה סקין נדיר זה? מה אחי, איזה סקין? אחי, מה צ'ט? וואי. מה צ'ט אחי? וואי, צ'ט, הבאבל בוטית הזאת מפסיד. אביעד, תעזור לי. גנגל. יאללה. הורגים את גנגולי וואנצ'אדי. צ'ט, אני בקושי עסוק בחיים. אני עוד אעשה לייבים, צ'ט, לא היום. כשנגיע ל100 סאבים, יאללה צ'ט, תעלו לי את הסאבים. אני רוצה שיהיה לי מלא סאבים. צ'ט, למה אתה מת לי? מה אתה רוצה? למה אתה מת לי? אדגר קפץ עליי על 9 קוביות. הוא תמות ג'יני. אורי ג'יני בום. צ'ט, אני אעשה גם חלוקה בסטילה דה בריין רוט. כן. אין לי כבר מה לעשות עם דה בריין רוטים. מנדי קנדי. מה הוא עושה? מה ברלה דייק עושה? אחי, אתה מודע לזה שאני יכול להרוג אותך בשנייה עם הג'יטי ההוא שלי? לא, פליז לא. למה אני ראיתי אותך? את האוטו שלך. בוא אולי אדגר, בוא. בא לי לצחוק בך, אבל פשוט לא יכול. בוא. אחי, זה גרמני הזה. בוא'נה, אז בגלל שהוא עושה לנו את היום השורה, אז הורגים אותו כמו שור. אחי, תראה אותו עם ההיפר. איזה מפגר. ברא. יש גם את צ'אלנג' ראק. לך אליו. זה קרלו בטוסיק, זה ליטאי קרלו בטוסיק. רוצה אני אשים לך את זה? כמה זמן עשיתם? לא, זה לא באמת 2 דקות 50. שעשתה כסתה דקות. 2. חבר'ה, יצא לי סטאר דרופ נדיר במיוחד. לא! חרא. יצא לי נדיר במיוחד. תביא רגע, תראה מה אני עושה. תעשה ככה, אתה רואה את התגובות פה, אתה עושה. ואז, יש לך את זה בחינם, לכולם יש את זה, תלחץ סתם. תלך לפה לעצבני וכועס. הנה, רד, תעלה. רגע, עכשיו, פה תשים את זה כי זה, אני אגיד לך מה נדיר, זה אחד הנדירים. זה נדיר ממש. פשוט לי אין את זה, אבל זה נדיר. לי יש את זה של הקבוצה שלי. אשכרה עליתי עם מוטיס. מי שמת? להישאר עם מנדי? כן. טוב. תמשיך אחי, אנחנו ממשיכים את הסרטון. מה? עוד משחק אחד, וזהו. כן, נעצור את הסרטון צ'ט כי... בקיצור, נחזור. אז אני רק עוצר את הסרטון ואז פתח שדוד יבוא. נחזור. למה אתה עוצר את הסרטון? לא עצרתי, עדיין פה. יופי, אז אל תעצור. אחי! what the fuck? אומייגאד. מה? סקין אחד, את הסקין של גרום? אין לי את זה. זה סקין שעולה... אחי, לגל כהן נראה לי יש את זה. כן, לגל כהן יש את זה. לגלגל כהן. הצ'אט שלי, מישהו רואה פה גלגל כהן, פשוט מפגר. כי מה יש לכם לראות בן אדם צורח על זה שהוא מפסיד? לא מבין אתכם, what the fuck. לראות בן אדם צורח במיקרופון על זה שהוא הפסיד למישהו שלא יודע לשחק. וואו, צ'אט, אתם דפוקים אם אתם רואים גלגל כהן.